שלום, יש תהליכים שהם תהליכים שלנו, באמת הם שלנו, אבל הם תהליכים מלמעלה. הרצון לאכול, זה דבר שטבוע בכל בעלי החיים, זה רצון שלנו, מממשים אותו, לא מממשים אותו, ללדת, זה דבר של כל היצורים החיים. זה דבר שנברא, ואנחנו זה שלנו, באמת שלנו, אנחנו יכולים לממש אותו או לממש אותו רע, יש הרבה תהליכים כאלה, אחד מהם זה תיקון העולם. שאלתי בשיעור, האם העולם הולך ונתקל או הולך ונהיה יותר מקולקל? יש כאלה שאמרו כך, יש כאלה שאמרו אחרת. אמרתם, תראו, מדינות, היום יש בעולם 10% או 20% אנשים עובדי אלילים. אבל לפני 1,000 שנה זה היה 50%, לפני יותר, זה היה כמעט 100%. העולם הולך ונתקן מהרשעה ומעבדת אלילים. מדינות כמו צפון קוריאה, ארצות, אכזריות, ניצול, שיעבוד, רשע, משפטי שקר. היום יש בודדות. לפני 100-200 שנה, אולי חצי עולם היה ככה. העולם הולך ונתקן. זה תהליכים כלליים שמופיעים בכל אחד ואחד מאיתנו באנושות. עלייה לארץ ישראל, זה תהליך פרטי, שהוא תהליך של קריאה מלמעלה. כל שנה, בחג השבועות, יש שפע רוחני טהור מלמעלה. עכשיו שלום, אנחנו קולטים אותו, פותחים את הידיים, את הלב, את הנשמה, להיות חלק ממנו, להיות חלק מה... כן, לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך. זה קורה, זה קורה, זה משמיים קורה כל שנה, כל שנה בחג השבועות. יש מתן תורה מחודש, רק צריך לפתוח את הידיים ולקבל אותו בשמחה. חג שמח.